שלום וברכה לכל עם ישראל. אנחנו נמצאים כאן בירושלים, סמוך מאוד לקבר רחל. קבר רחל אימנו, זאתי שהכירה בצער העקרות, זאתי שהכירה בצער גידול בנים, זאתי שהכירה בצער שידוכים, זאתי שהכירה בכל צער של עם ישראל במשך שנות הגלות. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם. כל מי שרוצה לבוא למסע התפילה של ארגון בעזרת השם בקבר רחל, תצטרף אלינו עכשיו. ארגון בעזרת השם יצא במבצע רחב. כל מי שיתרום סכום של $180 לארגון, שהארגון הזה ישתמש בכסף שלו 100% לצדקה, לעזרה, למשפחות נזקקות, לזיכוי הרבים, לארגון שיעורים, להפצת תורה ויהדות בכל העולם, יוכל לשלוח את השם ונתפלל עליו. $180 ואתה מקבל תפילה אישית בקבר רחל עם הדלקת נר על ידי אברך תלמיד חכם, ועכשיו משהו חדש, תוכל לקבל את ההסרטה של הברכה שלך אליך הביתה. אז צרו קשר איתנו, או בדף הפייסבוק, או במייל, או באפליקציה, או באתר. ארגון בעזרת השם, ארגון קירוב יהודים לאביהם שבשמיים. תודה רבה.